דרגה סגן, יחידה נחל 932, אזור חברון 2014. מיפויים היה פשוט בלי סוף. היו נותנים לנו מיפויים כל הזמן. מיפויים זה הדבר, אולי בין הדברים, עם הערך הביטחוני הכי מפוקפק בעיניי, כי אתה נכנס לבית, תמיד זה בפטרול, כשמשעמם. אומרים, קחו, כנסו לבתים האלה, ציירו אותם. המשימה היא להגיע, להיכנס לתוך הבית, בין אם הוא נטוש או לא נטוש. אם הוא לא נטוש, אז אתה מצלם את כל התעודות זהות של בני הבית בפלאפון, ואז אתה ממשיך. יש דף כזה ואתה מצייר ממש סקיצה כזאת של מבנה הבניין. איפה יש חלון, איפה יש דלת, איפה יש בוידם. ממש סרטוט עם המבנה ממבט על, ואז יוצאים וזהו. זה לא מגיע לשום מקום, לא אכפת להם. הדפים האלה, לפעמים מביאים אותם לממפי, לפעמים הם נשכחים פשוט בכיס. אף אחד לא שואל עליהם, זה לא באמת מעניין אף אחד. אני לא יודע למה עושים את זה, באמת שאני לא יודע. יכול להיות שזה בשביל להפגין נוכחות, יכול להיות שזה באמת איפשהו בחיל מודיעין, מישהו יושב וממפה את כל הבתים בחברון, שזה איזו סקירה ארכיטקטונית. הנועל זה להוריד את כל המשפחה, לשים אותם בחדר אחד, שני חיילים עם נשק שמאבטחים את המשפחה, כאילו מאיימים על המשפחה שלא יעשו שום דבר, פחות או יותר אותה תרגולת כמו מעצר, פשוט לא לוקחים אף אחד ולא הופכים להם את הבית.